לקחת שתי רצועות, מלטפת את זה בצורה כזו. בסדר? ואז זה כמו חילזון. איזה יום. איזה יפה. זה כמו קלה קלות. קלה קלות, ממש. איך את עושה? דניאל שלי עושה את זה כבר. את איזה צורה היא עושה דניאל? אני גם את זה היא עושה, ואז זה עושה פרח כזה פתוח. חורצת חרוצים. ומדברת, וזה נפתח מה זה יפה. ולא להתקשר אלינו ביום שישי, גם אנחנו עושות לו, אנחנו עסוקות. באלמינציות, חברים, האלמינציות הן בחירה ב10 שקלים בלבד. יש תמונות, יש את הברכה, יש הכל באלמינציות. יכולה לקנות גם ולא. גם קערות אם יש לי מי שרוצה. יש פה קערות עם מכסים, מי שרוצה גם מפה. הנה, אני לוקחת שתי רצועות. בנות חייבות לעשות, גם מי שלא עושה... לא, שימי קצת שמן. זה גם נותן ברק. בסוף, לקראת הסוף. שתי קצוות לכיוון השני. 2 לפה, 2 לפה. עוד פעם, 2 לפה, 2 לפה, 2 לפה. בסדר? עד שנוצרת לי החלה החמודה הזאת. כמובן, אם אני רוצה אותה גדולה, עבה, רחבה, זה כבר תלוי ברצועות. בסדר? יש לך לחם ומחר. יש לך לחם למחר. זאת הראשונה לא... אני יוצרת 6 או 9 מה שתרצו. את זה אני מכניסה לתוך הלולאה. את זה אני הופכת למספר 8. אתם רואים את המספר 8? ואת זה מחזירה חזרה. הנה, יש לי את הלחמניה המוכרת לנו. נעשה את זה שוב לאלה שאין להם סרטונים. אתם יודעים כמה שנים לקח לי ללמד אותה לעשות את זה? הנה, 6 או 9, מכניסה את זה פנימה, מספר 8 ואת זה פנימה. הלאה. זה אף פעם לא יוצא לי ככה. אל תדאג, עוברים עכשיו. אף פעם לא יוצא לי ככה. תמיד גלובום גלוב. קצת שמן בידיים. 3 צורות אני עושה לבעלי, לא משתנה. עכשיו אנחנו עולים דרגה. זה מה של 6. זו מאוד קלה, מאוד יפה. זו חלת, תראו כמה היא פשוטה, כמה יפה. זה חלת שיבורת. תלמידי לעשות חלות. תלמידי לעשות חלות. לך במלאכיות. תנו לזה תפיחה, כמובן, לזה תפיחה, ואפשר לעשות את הביצה לפני שזה תופח. הטוב ביותר לעשות תפיחה, לשים את הביצה לפני שזה תופח, כדי לא לגרום, לפנצ'ר את זה. ואנחנו שמים ואנחנו מורידים את התפיחה. 6. זה מאוד פשוט. יום שישי לא להתקשר אלינו. תראו כמה זה פשוט. חיצוניות X פנימה. חיצוניות X פנימה. כל הזמן החיצוניות X, X, X. פשוט X. לא משנה, הקלטתי אז... מעבירה לכולם אחר כך בבית. איזה יופי. אני רוצה לראות מי תכין את זה. אני מחר אכין את זה ואני אשלח לכם. רגע, אני הבנתי נכון, את קודם שמה ביצה. תשלחי לי בוואטסאפ, פרעלית לטלפון ביצה לפני שזה תופח. ומחר אני אראה את תופח יחד עם הביצה. מה היא אמרה? אני מרגישה ביצה. אני עכשיו שמה במשרה, כן? לא, אני מסיימת, שמה ביצה ומשאירה אותה. לא, אני מסיימת, שמה ביצה, משאירה קצת ומכניסה אותה. לא, ביצה נעשה פה שבת. למה? לא, בוא תקשיבי, אצלי. אין לי שבת פה.
דלת פתוחה, לא, דלת... בנות, לא לעזוב עד שאתם גורמים את כל האוכל שהכינה בעלת הבית. אל תדאגי. הזהרתי אותם שיאכלו את הכל. זה נקרא שתי בערב. לוקחת את הראשונה, מעבירה אותה בין הרצועות למעלה, למטה, למעלה, למטה. תראו, למעלה, למטה. בסדר? למעלה, למטה. בסדר? אחד למעלה, אחד למטה. בדיוק. עוד פעם תחזרי להתחלה. למעלה, למטה. למעלה, למטה. כל הזמן הראשונה. למעלה, למטה, למעלה, למטה. אפשר לעשות את זה גם 6, אפשר לעשות את זה גם 8. כל מקום הראשונה, כל הזמן עוברת בין הרצועות. ואת עושה לכם? כן. אסתר, אבל תגידי, אם את שמה כל כך הרבה כאן, זה לא תופר ונדבק? היא עשתה 8 פה. תפרידים אחר כך. מספיק. עכשיו כבר נעשים ביצה וסומסום שלא ייפול שינו את ההפרות עכשיו. תשים שם ביצה. מרים, עד שיתחמים מתנות. כמה קילו? 2 קילו? 2 קילו. בואי, יש 2 קילו. כן, בסדר. מי שאוהבת חלה עגולה, אנחנו נעשה עכשיו חלה עגולה. כמה עשית 4? עכשיו פה זה כמו השיבולת, אבל פה זה יצא צמא, זה לא יצא שיבולת. בסדר? אני לוקחת את החיצוניות X. זה X. כל פעם עם שני החיצוניות. כמו שעשינו עם השנייה. 2. אבל זה, אנחנו עושים איזה חלה עגולה, רק שנייה. זה את מסובבת אותה, נכון? כן. אז יופי, אז אני ראיתי את זה, כן, ראיתי. היא עכשיו עושה עיגול ושמה את זה, מסובבת את זה לבפנים. לא, זה אני עושה. זה העגולה. זה חלה עגולה. יש גם אסתר את זה שאת עושה ככה, מסובבת עושה כזה ומסובבת אותה ככה. זה נראה קל, אני לא יודעת, לא נראה לי שזה יצליח לי. את עושה את זה כזה? לא, הוא בהתחלה קשה. קשה. אסתר תעשי שאת עושה גם את זה, ואז מסובבת אותה ככה, כאילו כמו כדור. עשית פעם שעברה כמו כדור. אני רואה שהיא ממש. אמא שלך אמרה לי פשוט לעשות שנה. לא, אבל היא נראה אצלה כזה קשה, זה קשה. כי זה מיומנות, זה פעמיים בהתחלה קשה, בהתחלה זה מאתגר. העיקר הכוונה. עכשיו אני עושה... היא עושה עכשיו אשכול ענבים. סיבה. אשכול ענבים, זה מה זה יש לך שמן בידיים, אז הוא מרטיב את זה לא נדבק. שמן. תראי מה היא עושה, קצת שמן, כן, הנה, שמן. וזהו. כן. הנה, יש לך שמן פה. אפשר כי השמן מרטיב את השמן. יופי. עכשיו... 3, 4. אשכול. ענבים. אני עושה אותה. עושים את זה לחתן. אני עושה אותה. כן, אני עושה אותה, נכון? ולמעלה עלה. אני עושה אותה עגולה. אני אעביר לכם, תגידו לי את הטלפונים, אין בעיה. 2 אז תזכרו, כמו של הסנוגר תעשו. אני משחקת ביליארד, היא עושה לי, מזכירה לי את הנעורים. זאת הפרסומת, הפרסומאית שלי. זה על העץ שלך. אני לא עושה. איפה? לא, אני יודעת את זה. עכשיו תעשי לו רק תעלה. ליאן, הנה מה שבאתי רכזי. הנה, סתם דניאל. בעבודה כל השבוע. כל השבוע ספרו לכם.
גם את זה עשתה דניאל. כן. היה להם את היית, אני חושבת, אצל דורית. דורית? דורית בן ישי. עשית לבנות, עשית לכיתה, רק לבנות. בגבעה. כן, בגבעה. אז הנה, אז היא גם הביאה לי את זה. ראיתי את אותה הגדולה? מה זה התלהבה? מאז היא עושה כל הזמן לחם, דניאל. המורה הביאה את כל התלמידות והסילמת. בטח, בוודאי. אני עושה עכשיו משהו ישן, אני עושה את זה רק בחורף. זה קלקל שבוע עושה לך. פעם עשיתי לילד שלי, עשיתי לו בובת שלג. בוא נראה בובת כן, אוהבים. ילדים אוהבים את זה. אז אני עושה ככה. בובת שלג. בובת שלג לילדים. עושים ככה. איפה נועה? בואי תראי בובת שלי. שים להם עיניים. זה לילדים תארגנו את זה, בשבילם זה יפה. הנה, אני מסתכלת. זה חמוד. תכף ניקח אותו לפיגארו, נעשה לו תסרוקת. ממי, סוג לו לעינים. עמלתים לו. יש לך שלג. איזה חמוד. אנחנו נשמור לך את זה לשבת. רגע, עכשיו זה התסרוקת. קחו ככה, בקיצור זה כמו פלסטלינה. זה כמו פלסטלינה. איזה חמוד, נכון? זה בשבילך. הלל, הנה בובה, עשתה לך בובה. הנה איזה בובה. זהו, חמודות. איזה מקסים. ממש יפה. אפשר לעשות גם...